הצוות בצומת של הרחובות גולום ובגין תיעדו את פיגוע הדריסה בזמן שהוא קורה. אנחנו תכף נוכל לראות את נהג הטרקטור כאשר הוא מגיע אל ניידת המשטרה שחונה ברחוב גולום לאחר שטיפלה בתאונת דרכים. כאשר השוטרים למעשה חוזרים אל הניידת בתום הטיפול בתאונת הדרכים הזו, נהג הטרקטור מבחין בהם, ואז הוא מתחיל למעשה לנגוח, לדרוס את הניידת שלהם, הופך אותם פעם אחת, הופך אותם פעם נוספת. בתמונות שלפנינו אנחנו רואים את השוטרים שמגיעים מהנתיב הנגדי, כאשר הם למעשה כבר יורים בנהג הטרקטור. בתחילה מדובר בשוטר אחד, לאחר מכן שוטר נוסף מתקרב, יורה בנהג, ולאחר מכן מגיע נהג מונית, עוצר ברמזור, מבחין במתרחש, גם הוא מתקרב, אנחנו יכולים לראות אותו בתמונות. בהתחלה, עכשיו אנחנו רואים בתמונות את השוטר הראשון, לאחר מכן, תכף אנחנו נראה גם את נהג המונית, רץ, מתחיל לראות גם הוא בנהג הטרקטור, מצליח לנטרל אותו, הנהג נפצע באורח אנוש, ולאחר מכן מפונה לבית החולים הדסה עין כרם. אנחנו יכולים לראות בתמונות גם את האוטובוס שאותו ניסה נהג הטרקטור להפוך, אבל למרבה המזל הנוסעים הבחינו מהר מאוד במה שקורה, הם יצאו מהאוטובוס הזה, והודות לפעילות המהירה של השוטרים הנהג לא הצליח לבצע. והנה שוב הטרקטור מגיע מצד שמאל, כן, הנה אנחנו רואים את הטרקטור במסך, מגיע מהצד השמאלי של המסך. הוא מגיע מכיוון צומת פת, בצד ימין אנחנו לא רואים את זה על המסך, נמצאת ניידת המשטרה, הנה אנחנו ניידת רואים, תנועה. אנחנו רואים. עכשיו אנחנו רואים את זה, ובשלב הזה הוא מתחיל להפוך את הניידת, בהתחלה מאחור, לאחר מכן הוא מגיע גם מהצד השמאלי שלה, הנה אנחנו רואים את הניידת כאשר הטרקטור גורר אותה אל תוך עמוד החשמל, אנחנו רואים גם את האוטובוס, הוא מנסה עכשיו לדחוף גם קצת את האוטובוס, נוסע אחורה, מנסה לדחוף את האוטובוס, ועכשיו אנחנו רואים את השוטרים, כאשר הם מבחינים במתרחש, יוצאים, אנחנו רואים משני הצדדים, השוטרים מעקפים את הטרקטור, מתחילים לפתוח באש, בהתחלה מטווח רחוק יותר, כאשר הם פוגעים, אנחנו תכף נראה את השוטרים מתחילים להתקרב, גם נהג המונית נמצא שם, הנה אנחנו רואים אותם מתקרבים אל נהג הטרקטור, ועכשיו כבר מטווח קצר הם יורים בו, וכידוע... תשמע, זה ממש עניין של שניות. כן, זה עניין של שניות, וזה צריך לומר מזל גדול, שגם היו שוטרים שם באזור שהתעשתו מהר, ובעצם נטרלו את המחבל מהר מאוד, וגם כפי שהיו גם בפיגועים הקודמים... הנה, אנחנו רואים שוב את התמונות מההתחלה, רק נדגיש ונאמר, כן. אנחנו רואים את הטרקטור מגיע מצד שמאל של המסך, חוצה את הצומת, הוא ייעלם לכמה רגעים מהתמונה, ואז אנחנו נראה ממש את הניידת משטרה כבר על הכף של הטרקטור, הוא מפיל את העמוד חשמל וממש מצמיד אותה לאוטובוס שנמצא בצד ימין של המסך. אנחנו מיד נראה את זה גם קורה שוב ממצלמות ההבטחה, מצלמות משטרת התנועה שבאזור. והנה הניידת מתהפכת, של עיריית ירושלים, מתהפכת ופוגעת באוטובוס. וצריך רק אולי לציין שאם הוא לא היה מפיל את העמוד חשמל, הוא היה יכול גם לפגוע באוטובוס שהיה עמוס בנוסעים, ממה שהבנתי רובם תלמידים באוטובוס הזה. כן, תלמידות שהיו בדרך לאיזושהי פעילות של פורים, והוא למעשה מנסה, אנחנו מבינים שהוא נוסע אחורה כדי לקבל איזושהי תנופה על מנת לדרוס את האוטובוס, אבל כן. בשלב הזה כבר מתעשתים השוטרים שמגיעים למקום ומבצעים את הירי. הנה, וכאן אנחנו רואים את הירי, אנחנו בעוד כמה רגעים גם נראה שהמצלמה עושה איזשהו צילום תקריב לטרקטור שבצד השמאלי שלו כבר מלא בחורים של כדורים, והשוטרים כל הזמן מסביב. ראינו גם את נהג המונית שהגיע עם השוטרים כדי לפגוע במחבל, כדי לעצור אותו מהפיגוע הזה. אנחנו נמשיך לצפות בתמונות האלה ולעקוב אחרי מה שקרה.